Entonces tu huevo se chupa. Reina y Matitama. Entonces vamos a nacer. Akitama, mi alpe. Yo, Akitama, acá. Zé. Como a niña, el ham. El ham, aquí. Lo voy a hacer acá. Lo que te utilice de ver el mar chuva. Por lo que hay en el tay. Va en la pesa. Un ilham, mi ilham optimi. Por Israel. Raka Romea, Roa Kazeka. Mi monea, mi meni. Yertov Sefer. Alors, otra chuva. Lama mi ilhama. Zera inukode. Mi gere china inchet. Shin yestuva alo de kama. הרבה שנים לפני כן. ושם הוא אומר שהוא לא יודע איפה הגבול של המחסר. כלומר, מה עם הדברים שמצווה לגלות? ומה עם הדברים שאסור לגלות ועדיין אסור להיות? אם תגלה, טרם זמן, אתה יכול לגרום גלגול גדול. ואם תגלה אחרי הזמן, גם יגלגול. וקשה מאוד לכוון אל השיער. מה הדבר שהגרוע עלול לגרום בלבול. זה כתוב כזאת, והגיע השינה הנחית. אמרתי, כדאי, עושה ההוצאה הזאת, ישן גרת שינה הנחית. בסוד הכל צריכה לבוא הסברה הכללית של ביטחון התשובה, עוצם השבה, ושמחת עוז, שצריכה להיות מתלבשת הנפש של כל איש אשר אור התשובה נהיה נשמתו. נסביר דבר חדש. שלא הסבירו כל הדורות, שתשובה זה שלווה, שתשובה זה ביטחון פנימי, שתשובה זה שמחת עוז, עוז, גבורה, שמחה, שלווה, ביטחון. נכון? זה לא כתוב באף ספר. לא בתורה, לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונה. גם כתוב שתשובה זה דבר קשה, זה ייסורים, וצריך לקבל את הייסורים, צריך לעשות תשובה, וייסורים ממרקים. שינוי כיוון. תשובה זה משמח וכולו. למה שינוי כיוון? כי יש גלות, יש גאולה, יש מצב ביניים כמו היום. בגלות אנחנו סובלים ומסכנים. זה טוב שאנחנו סובלים ומסכנים. זה כברה לבנות. כשאנחנו בוכים ואומרים לקדוש ברוך הוא מגיע לנו. אבל עכשיו צריך לבנות את הארץ, צריך ללכת לצבא, צריך לבנות את המדינה, צריך לשמוח. ולכן אתה תגיד לאנשים תבכה, תבכה, הוא לא יקשיב לך. אלא עכשיו צריך שמחה, עוז, שלווה. מה, אז משנים את התורה? לא. אלו ואלו דברי אלוקים חיים.
Era comme gisement. Dors, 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 sable. Dors, dors, ne frappe pas. Quand elle dort, eh bien, je vais manger la grappe et elle fait d'aller. Je suis mis à l'arrière, c'est la guerre du jour. Je suis mis à l'arrière. Je suis venu, je suis venu. ולכן, דור דור ודור שר, החכמים. אז צריך להסביר שתשובה זה שמחה, זה אוהב וגבור. נו, אז אם זה לא כתוב בספרים, איך נסביר? ובשביל זה הספר הזה. אבל אם זה לא כתוב מעל ספר, מאיפה הוא לוקח את זה? אמרנו, זה סודות התורה. זה כתוב בספר הזוהר, זה כתוב בספר אריזל, אבל זה סודו. מה זה סוד? מסביר הרב זל, ואין היה על שבת ברך למד, רצו לקנות ספר חלק, לא לסלק, לגנות. מה זה לגנות? לשמור בחור. ספר קהלת הוא טרם זמן. הוא יבלבל אנשים. דווקא גם דברים דומים, סמך בחור וילדותיך. בסוף לא גנזו, כי הצליחו להסביר מה שכתוב בספר קהלת, לא רק בשביל העתיד, אלא בשביל ההווה. אבא אימא, כן. איך נולדתי? זה סוד. מה יש לכם סודות? לקראת החתונה, יום לפני כן, נסביר. בינתיים זה סוד. יהיה זמן, בינתיים. אז ספר קהלת חשבו שזה סוד בסוף, הסבירו לעכשיו. ולכן, שהתשובה היא שמחה, בעוז ושלמה, זה כתוב בספר הזה. הגיע הזמן לגלות את הסוד הזה, או לא הגיע הזמן? נו, הסברת, יפה, שהגיע הזמן. כי עכשיו זה דור של גאולה, של בניין, של עשייה, של שמחה. לא דור של בוכים. לא מדבר על תשע באב, בסדר, אבל כללי. אז מה הסכנה? מה, למה יש גבולות? תשובה. זה בהמשך של איגרת שלנו. ולכוון עם זה. לבאר. איך שמחת אמת זאת? ונועם זיו קודש זה, אינו מכן יראה חייב. אמרנו עכשיו צריך להסביר, שתשובה זה שמחה, שמחת אמת, לא שמחה של שטויות, עוקד סתם בצורה. זה שמחת אמת, זה נועם, זיו, קודש, זה לא מפר יראה. זה לא סותר יראה, חלילה. ואינו מגרע כחוט השערה מכל ההתעוררות הנפשית הנקנית בנפש מכל מיני ציורים של יראת את העם. אדרבה, עוד הוא מרבה את הכוח התמציתי של הזהירות והזריזות הנשמעית. כלומר, עד עכשיו עשו תשובה מתוך יראה, או ליתר דיוק, מתוך יראת את העם. מה זה יראת את העם? בין השאר, זה גם יבוא בפרק ג', יראת העונש, או דברים כאלה, זה יראת את העם. מי שיראה אל העם, יש לה איזה שערים בסוף הספר, פרק ג'. אבל יש גם יראת את העם. עד היום לימדו תשובה ויראת את העם, עכשיו שרים בשמחה. אבל לא למחוק את היראת את העם. זה לא במקום. זה לא אלטרנטיב. זה נוסף. זה קומולטיב, גם יראת את העם וגם שמחה. צריך שניהם. כמו שכתוב,
ירדו את השם, בשמחה. יש פסוק, ירדו את השם, מיראה. יש פסוק, מובא במסכת ברכות פרק ה' על ההתחלה, גילו ויראת. גיל ויראת. יש שם סיפורים אפילו. ראה הרב שהתלמיד שלו שמח מדי. אבל גילו ויראת, מה אני מניח אפילו? והייתה חתונה, סמכו יותר מדי, עשו שבר כלי. ויראה. שמחה. הסרר להסביר שמה שאנחנו מלמדים אהבה, שמחה לשם, זה לא בא לבטל כי הוא זה את כל היחד. לא רק זה לא לבטל, לא בא לבטל, אלא צריך עוד להוסיף. עוד אומר ואת הזהירות וזריזות. אני אשמע את זה. אני יודעים מה זה זריזות וזהירות. זה התחלה סבר מזירציה שלנו. זריזות, הכוונה, את הסברות. זהירות, את הסברות. זריזות. תעשה מצוות. נו, בוודאי. זה לא בוודאי. תור מה שהרב קוק פחד, הוא צדק. לפחד. ולדעת איפה גרעי. יש בעם ישראל היום, חרדי, כשמם, כנתינתם, חרדה. ממה הם חרדים? חרדים, לעבור על מצווה קלה כחמורה. חרדים, לבטל זמן, על שטויות, אין הכל זמן פנוי, לומדים תורה. הם חרדים. לעומת זאת, יש דתיים, לאומיים, הם לא חרדים. הם שמחים, בחיים, טוב להם, וכולם אוהבים את כולם, וסלחו וכולו, יש בן במשפחה, כולם שומר מצוות, אוהבים אותו, כולם אוהבים את כולם. אבל הם לא חרדים, הם לא מקפידים על קלה כחמורה, הם לא מקדישים כל רגע פנוי ללימוד תורה. לא התכוונתי תלמידים פה, וזה ישיבה אחרת. מה שנקרא לייט. יותר לייט, פחות לייט. בזמן הפנוי, הוא לא לומד. מה הוא עושה? לא יודע. מסתכל סרט, עושה טיולים, מפטפט, קשקש, עושה מלא מלא דברים. מגיע לגיל 18 לישיבה גבוהה, לא יודע כלום. לא ישיבה. יש מצוות שהוא מקיים, הוא מקיים חצי, הוא מקיים רבע, הוא לא... take it easy. עובדה שזה ככה. במדרגות שונות. יש אפילו מה שנקרא דתי דרגות, נכון? מה? דתי רצף. רצף. לא, לא שומעים. דתי רצף. דתי רצף. הוא לא מחלל שבת חלילה, אבל לשלוח אס-אמס, לא באמת. לא, לא להגזים. ארוחה, אפשר זמירות שבת, השומר שבת. ושולח אס-אמס. יש בדיחה אפילו. היו מקיימים. השומר שבת הבן עם הבת. היום מקיימים, דרור נקרא לבן עם בת. עושים מה שרוצים. אז אנחנו רואים חולשה כזאת. זה לא חדים וחששות שלנו. אז מי שהוא דתי-לאומי, הוא מקיים מצוות ונאמנות וזה, קוראים לו חרדלים. הוא חרדי, דתי-לאומי. נכון, אפשר להיות חרדי. הרב רינדבל סיפר, הוא לא פה. כשהגיע לשיעור א' לישיבת מרכז הרב, התקבל לשיחה אצל הרב סודה,
שאמר לו, אתה חרדי. כלומר, אתה חייב להיות חרדי. מה שיש לנו זה לא במקום החרדי. זה עוד קום. השמחה, והבנייה, והשלווה, וכל עוד. שם התמורו, אבל תלמידיה והשם טוב. הם גם דיברו על זה. אני רוצה להסיף. זה נכון. נכון. כידוע, היו על זה מחלוקות גדולות מאוד. מה? רבנים לא מסכימים שכתוב אם לא יודע שם עושים הבא? אין אומרים, אבל... הגזים. איקסים. איפה הגבול? זה הגבול למחסה הדיקה. אבל זה לא במקרה. אבל תגידו, שופיע החסידות, עוד לא הייתה גאולה, או לא... ראו מן הרב. וזה נמצא. כמו שכתוב רבי הרב צודה בספר נתיבות ישראל, חלק ב', במאמר שר התורה של החסד, בעל חסד, חסיד, לא יודע, חסיד, שר התורה, חסיד, חכם גדול, שהוא מדבר על דברים שמתאימים לגאולה, כי הוא כבר חש מרחוק. זה בדרך. גם במדינה חש שזה בדרך. אמרו, הגזים. בסוף, המתנגדים נשאו חסידים, החסידים נשאו מתנגדים. אין שום הבדל ביניהם, חוץ מהצורה של הכובע והאורך של המכנסיים. יש כאלה שאולכים מכנסיים קצת מכובדות למטה, והצבע של הגרביים. זה לא דברים חשובים. חוץ מברסלב, שזה זרם קיצוני בחסידות. ברסלב הותקפו על ידי המתנגדים, כמו כל החסידים, ובתוך החסידים הותקפו על ידי כל החסידים. אז הוא היה רבי נחמן במלחמה תוך מלחמה. אז לפעמים גם רואים שם. הגזמה, הגזמה, ביסוד השמחה. ולפעמים זה גורם נזקים. הבוקר באתי, פגשתי בכותל אחד, חבר, חסיד ברסלב. מה שלומך, מה שלומך. נפרד מאשתו ומהילדים. התגרשתי. נו, מה זה? מה זה? לא אמר שזה בגלל שהוא ברסלב. לא מכיר את אשתו, לא יודע, אבל משהו סיפר לי כמה פעמים. אישה טובה. אבל הוא מתעקש בדברים. אז ברסלב לפעמים מגזים, אף על פי שלא להתבלבל. יש זרמים שונים בברסלב. יש הברסלבים העתיקים, שנמצאים בירושלים, במאה שערים, וכמו כולם. יש זרמים חדשים, אלה שאומרים ננה נחמן, שזה הגזמה. ואלה שנוסעים לאומן, שזה הגזמה. ננה נחמן לא נוסעים לאומן. ונוסעים לאומן לא אומרים ננה נחמן. אבל גם זה לא מובן, זה לא מובן. הגזמה. טוב, אז הוא, הרבינו הרב צודה, היה כמה פעמים מדבר, אפשר לראות את זה בסרט המצודה. דברים של ביקורת על החסידות. ופעם הוא אמר, זה לא ביקורת עליהם. זה על עצמנו, שזה לא מה שיקרה לנו. שהזרם שלנו לא יקרה מה שקרה לחסידות. יש לנו שלושה מרכיבים משותפים. יסוד השמחה, לימוד פנימיות התורה והערצת איש ואלוהים. אז אנחנו במדרון, להחליט, להיות כמותם. אז זה לא שהוא מדבר כי הוא רוצה לומר ביקורת על אחרים.
כדי שלא יקרה. טוב, הבנו מה זה הגבול של מחסה עתיק. הפחד שיזלזלו במצוות, יזלזלו בעבירות, זהו, יזלזלו במצוות. אחת פעם באה ואומר, תראה, עיקר התורה זה השמחה. צריך לעשות מצוות בשמחה. אז אם יש מצווה שאני לא שמח, ידעתי מה שהוא יגיד. האם אני חייב לקיים? טעיתי. האם מותר לי לקיים? איך בגלל שלא שמעתי? אולי אסור לו לקיים, כי זה הורס יסוד השמחה. אבל זה לגמרי ירד מן הפסים. אחר אומר, התפללתי 18 בהתלהבות, שעה בסוף. בסוף התברר לי שאמרתי במקום, לא זוכר משהו ברוח, מורידתה או משהו כזה. אז יצאתי ידי חובה, לא. מה? אתה רוצה לומר שמה שהתפללתי בהתלהבות, שעה ועשרה, לא יצא ידי חובה, ועכשיו אני אתפלל מאה חמש דקות, זה ידי חובה? אמרתי, אני לא רוצה לומר, אני אומר לך. הוא לא יכול לבלוע את הדבר הזה. יגזים. טוב, כל זה היה כדי להסביר חמש מילים. זה כמה אני נלחם מלחמה. בית. ברוח חזקה דוחפת אותי לדבר על דבר התשובה. וכל רעיונותיי רק בהם מרוכזים. יש לי, יש לו רוח חזקה שלו. רוח ממרום. כל אחד. יש לי רוח ממרום שדוחף. סמל שם. וכמובן, יש דברים, הנשמה של כולנו, דוחפת אותנו. לא את הקדושה, לא את התחלה, וכל מיני דברים. דבר מיוחד לפלוני, דבר מיוחד לאלמוני. נכון. כל אחד, אחד רוצה להיות איש תורה, אחד רוצה להיות איש עבודה. זה טוב, זה טוב. כמובן, גם איש עבודה. צריך ללמוד כמה שנים בישיבה, ברור, ברור. וגם איש תורה הוא צריך לעבוד ולא לגנוב, ברור, ברור. זה הנטייה שלו, הנשמה שלו. והוא, יש רוח דוחפת אותי לדבר. כלומר, אמרנו, דור עכשיו, דור חכמה, השליחות של הרב קוק זה להחזיר לתשובה את הדור, או ליתר דיוק את הדורות האלה, את דורות התחושים. אבל אנחנו אומרים שהרב קוק עשה עוד דבר. כן, זה דבר ידוע. שואלים את הרב קוק, שואלים אנשים, מי היה הרב? למדה בארץ, עוסק על הארץ, איש מחשבה, ציוני, מנהיג. גמרתם הקטלוג? זה מזכיר ספר אחד של הפילוסוף אפלטון שדן על היופי. אז הוא שואל סוקרטס, לתלמיד שלו, תגדיר לי יופי. יופי. יופי, זה בזה יפה, זה אדם יפה, זה תמונה יפה, זה נוב יפה. הוא אמר לו, אתה עשית עכשיו מה שפעם אדונית אמרה למשרתת שלה שהגילה בזה על הרצפה ונשבר על הסיסים, למה עשית מאחד הרבה? יש רב קוק אחד, ואתה מפצל אותו לכל מיני חלקים. מה הוא הרב קוק האחד שהשאר נובע מזה? זה התשובה. אבל אתה לא יכול להכחיש שהוא עשה עוד דברים. כל הדברים נובעים מתשובה. מה זה לא נובע מתשובה? בניין הארץ זה תשובה? כן, זה תשובה. זה גם לעשות תשובה? זה לעשות תשובה. פרק י"ז, פסקה
תשובה ציון, מיליון ארץ, זה תשובה. אבל הרב קוק הוא גם היה בעד, רוממות, אידאי דמיונה, זה תשובה. אבל זה לא מה שלמדו תשובה. אז אנחנו נסביר באופן יותר רחב מה זה תשובה. אז אתה תבין, תשובה ציון זה תשובה. ובינה ארץ זה תשובה. למידות טובות זה תשובה. והתפתחות המדע, זה גם סוג של תשובה. צריך לפתוח את המושג תשובה. אבל רגע, מאיפה מצאת את זה? זה כבר אמרנו הרבה פעמים, בזוהר ובאריזה. אבל זה אז נטייה שלו. הספר היחיד שנכתב, שמסביר לו את הרב קוק, אוסף של דברים, אין לנו נקודה אחת, כמובן, זה הספר שכתב רבינו הרב סוידר, שנקרא נפש הראייה. ושם הוא מסביר את הנקודה המרכזית של הרב קוק, זה אמונה בשם, או אהבת השם, אותו דבר, אהבה, אמונה, אמונה. ואז הוא מסביר שם איך זה מתפצל לאהבת התורה, אהבת עם ישראל, אהבת ארץ ישראל. זה הנקודה המרכזית. האמונה, הוא כתב שלושה מאמרים הרב סוידר. אחד על השיטה של הרב קוק. מה השיטה? מה השיטה? שוב, אל תעשה לי קטלוג, מה השיטה? זה מאמר שנקרא בספר, שנמצא בספר אור לנתיבתי, שנקרא התורה הגורלת. יש לו עוד מאמר ארוך ארוך, שנמצא בנתיבות ישראל, חלק ד' או משהו כזה, שנקרא תשובה וגירור ודברים. מה החידוש של הרב קוק לעומת החרדים? איך הרב קוק לא חולק על החרדים, אלא כל מה שהוא אומר זה נובע מהחרדים. זה מאמר ארוך, תשובה למישהו חרדי, שאמר לו לרב סוידר, איפה הרב קוק מריד כל זה, הלך בדרך חדשה. משפט שלישי, התשובה היא תופסת את החלק היותר גדול בתורה ובחיים. עיקר החיים זה תשובה. עיקר התורה זה תשובה. למה? אם עשיתי עבירה, אני אעשה תשובה. אם לא עשיתי עבירה, אני רוצה לעשות תשובה. מה? טוב דברים לעשות. אז אתה לא מבין מה זה תשובה. האדם הוא במרומים. הנשבה והנמרות. והיא נזרקה בתוך הגוף. והגוף הוא לא מקום פשוט. מסתבכים קשות בגוף. וצריך לטפס, אחר כך, אחר מהפרקים. ירידה מאלוקיות לעולמיות. צריך לטפס מעולמיות לאלוקים. צריך לחזור אל ריבונו של עולם. זהו, להחזיר את האדם. תחזיר את העולם אל ריבונו של עולם. שהוא בא משם, אבל מסתבר. יש מדרש, לא זוכר בדיוק תמידי, שהקדוש ברוך הוא לקח אדמה מתחת לכיסא הכבוד, זרק, ומזה שמיים והארץ נפלו. ולכן, זה החלק יותר גדול בתור החיים. למה בתורה? אם לא עשיתי עבירה. אבל תשובה, מוסבר בפרק י"ד, זה לא רק תשובה מן הרע אל הטוב, זה גם תשובה מן הטוב, אלא יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב. יש משל של החפץ חיים, הנה שידוך בחור טוב. הוא לומד כל יום 3 שעות תורה. כי, באמת, בחור טוב. ומה, הצליח לגרד 3 שעות ללמוד כל התורה. ומה המקצוע שלו? תמיד יחיד. כלומר, זה עד כדי הוא לא שווה. כלומר, אותה אמירה, תגיד, אני נאמרת. אז אם אתה בבית ולומד 3 שעות, לא, כל הכבוד. אבל אם אתה תמיד יחיד, אז אמרו עוד שם. משפט רביעי. עליה בנויות כל התקוות האישיות. והציבוריות.
כי העולם אמר הוא נפול. העולם מלא מלא בעי. גם אני סול מלא בעי. גם האדם הפרטי הוא מלא בעי. אז אפשר להתייאש. מלא פילוסופיות של יוש שאומרות העולם רע. היה נשאר. אל תתפי התקוות, תגרום לבר זו. קבוע. לא אתה מציע, כמו של הבודהיזם, הכל רע, אני מציע להתאבד. שזה תודה רבה על הרעיון. לא, אתה יכול להתאבד בלי להתאבד. איך עושים את זה? אתה יושב ישיבה מזרחית על הרצפה, ומתרוקן מעצמך אליך. אז כאילו להתאבד. זה טוב בשביל בחור צעיר שיש לו זמן פנוי, אבל לא לאימא עם שמונה ילדים. אז מה יהיה? זהו, זהו. כל מיליון שנה באדם יוראים טוב לתקן את העולם, ולא עושים. דת שלי. וגם כל מיני פילוסופים. אין מה לעשות, אין מה לשנות, זה מה יש, וזה. לא מאמינים שאפשר לעשות בשביל. גם אדם פרטי הוא מיואש, פה גר בחטאתי וכל זה. אני לא שווה, אני נבלה, אני עוזב. היא מצוות השם, מצוות חמישי, שהיא מצד אחד קלה שבקלות, שהרי ערעור תשובה הוא כבר תשובה, ומצד אחד היא קשה שבקשות, שלא יצא עדיין אל הפועל, היא מלואה, מעונה, כבר. קלה שבקלות, וקשה שבקשות. אז זה סתירה. לא. תשובה שלמה עולמית זה קשה שבקשות. תשובה, ערעור תשובה, תשובה קטנה, זה קל. מה זה ערעור תשובה? אם הייתי צדיק, למטה יש מקור, האם קידושין הם תדמות. הרי את מקודשת לי, על מנת שאני צדיק גמור. מקודשת. מה למה? מה למה? שמה ירא ראשון. אולי באותו רגע הוא חשב, אם הייתי צדיק, בשנייה הוא חשב. אז באותו רגע הוא צדיק גמור. הוא צדיק גמור לשנייה. אז באותה שנייה שהוא עשה את הקידוש. אז זה מקודש. אבל כתוב שמא הרהר. טוב, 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 אומר אבל ספק בקודש. אז יש קושיה. עדים שהם עוברי עבירות. פסולים. ואחר כך לפעמים בודקים. היא רוצה להתגרש, אבל לא רוצה לתת גט. בודקים הילדים, הילדים פסולים. קידושים אבל. למה הילדים פסולים? אולי יראו בתשובה באותו רגע. אין סיבה לחשוב את זה. אבל פה שהוא אמר, הרי את מקודשת לי בטבעה זו, על מנת שאני צדיק גמור, יש רגליים לדבר לחשוב, שבאותו רגע הוא יראה בתשובה. אז אתה רואה, ירור תשובה. יש ירור תשובה, מחשבה של תשובה, החלטה של תשובה, קיום של תשובה. מה זה ירור תשובה? בוקיע לי בראש. מה זה מחשבה? חושב, חשוב לעשות תשובה. זה, כלום. אתה מחליט? לא, אני רק חושב. יש החלטה של תשובה. אני מחליט לעשות תשובה. ואתה עושה? לא, אבל החלטתי. התקדמו. ויש קיום, הוא מקיים תשובה. גם הוא עולם אחר כך לשלוט שלבים, הוא מקיים אחר כך שוב נופל, אבל לא נסתם. תראו, כל היום, מהבוקר על הערב, הראש שטוף תראו, גם הרהורי עבירה.
אז הם אומרים, דיבורי עבירה, אין אדם ניצל מהם בו. אוי אוי. אז מה אני אשם שיש לי דיבורי עבירה? מסביר ספר התניא לזוכר, איפה? בפרק כ"ז. שערעור עבירה, אתה נענש, רק אם התמדת בו מרצונך. אבל אם גירשת אותו, מה אתה עושה? אבל אתה אומר, בוא אליי ורבו, אומר. שב אצלי על כף היד, אז אתה נענש. אבל אם הירעור, ואתה אומר, לך מפה! זה לא ליצור בקורם באמצע בית המדרש, כי יש פזור. אבל כשאתה לבד אתה יכול. אבל זה לא בשם. עד רב, יש לך שכר שגירש. היו גדולי ישראל כשבא להם ירור עבירה, הם עושים ככה במצח. כאילו זורקים אותו. רבי משה קורדוברו היה לומד זוהר כל הלילה כותב פירוש הספר הזוהר. כשהיה בא אליו ירור עבירה, היה שורף אותו בשל המפורש. טוב, זה לא מדורג שלו. אז יש ירור עבירה. צריך לדחות על הסף. לפעמים גם אמצע תפילה, לפעמים גם אמצע לימוד, וזה, זה בוקע מן היצר הרע. יש גם ירור התשובה. לא הייתי צדיק וזה, אין הירור, אתה מוצא חן בעיניי, איך קוראים לך חן ירור, וכל זה. אז אני מגדיל את הירור, יש הרבה פרק שלם. לא נגיע לכל הפרקים האלה בקצב הזה, שאנחנו לומדים, אולי נגמור בשנה השלמה. ודאי גדולה, כל בנים יש פרק שלם על ערכם של ירורי תשובה. צריך לסמוך על ירורי תשובה ולגדל אותה, לחזק אותה. וכן, ירור תשובה, מצווה קלה שבקלות, של ירור תשובה הוא ירור תשובה. זה כבר מטהר את האדם, קצת. מצד אחד היא קשה של קשרות, שלא יצא עדיין להפעל מולה בעולם הבא. ואתם מכירים את העולם ואת החיים. כמו שאנשים בוכים, יש קורונה, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה. אני לא יודע מה יהיה, אף אחד לא יודע מה יהיה. ימצאו חיסון. או שכן או שלא, צריך לבדוק אלף פעמים. אחד אמר להם, מוצאים חיסונים ולא רוצים להשתמש. אני יודע, כל יום מוצאים שני חיסונים. ביל גייטס הוא עשיר מופלג כזה. אמר, צריך לחסן כל המיליון, שאלו אותו. ולא יכול להיות תופעות לוואי, קצת. רק 700,000 אנשים יבואו. שכוח. אומנם 700,000 מתוך 7 מיליארד, זה לא הרבה. זה אחד מתוך 10,000. כן, אבל מה זאת לא רציתי, אני לא הייתי רוצה להיות אחד מהשמונות. ואחר אמר להם, מצאנו דבר. אבל זה משבש את ה-DNA. זה נזק לדורות. קיצור, אנחנו יודעים איך לצאת מהקורונה הזאת. אז מה קורה בגלל הקורונה? בגלל הקורונה צריך לראות עם זה חם לי בפן. מה מסכן, תפנה לך מהברר. מה עוד? צריך מרחק שני מטר, אז אין מרחק שני מטר. אם צריך כזה בילון, אז אין כזה בילון. לא יכול לעזור הבית, אין לעזור, יצא, כל הדבר. נעשה מתונה, אתה לא יודע שיש בעולם, אבל גם אין לי פרנסה, אין לי פרנסה. תמכור גרביים מיותר. אתה לא יודע שיש מדינות בעולם שיש להם קורונה. כל יום במשך מאות שנים. אתה יודע שיש בעולם אנשים שעובדים כמו חמורים ומרוויחים בין 6 שקלים ל-8 שקלים ליום? אתה מודע למה שקורה בעולם?
אתה יודע שעקב הקורונה חצי מיליארד אנשים ייקלעו לעוני? עוני קיצוני. לא ירוויח 6-8 שקלים ליום. אז אתה מבין מה יקרה לו? אז הוא ימות מחום, מקור, מרעב, מצמא. אז הם חיים כל הזמן ככה. בקורונה, איפה זה? בדרום, בחלק הדרומי של אפריקה, גם בחלקים בדרום אמריקה, גם באסיה. וזה מפונה, כן, חם לי בפה בגלל זה. אתה לא יודע מה זה, ארצות. ששם, אני עכשיו חם. כן. אני אגיד לך מזוג אוויר, מה אתה בוחר? יש ארצות בחורף, 40 מעלות בצל. אבל הם רגילים, הם לא רגילים. הם סובלים ומתייבשים וכל וכל. מה זה נאמר? על כל פנים, יש אנשים מסכנים על פני כדור הארץ, בלי צל של ספק. וגם עם ישראל יש אנשים מסכנים. מדינת ישראל, יש עניים. לפי הביטוח הלאומי, 1,800,000 עניים. לפי ארגוני מאפיים הזה או זה, 2,500,000. 700,000. מה ההגדרה של אני? פחות מהשכר החציוני. הבנתם? לא. עושים טבלה של השכר. חצי עם ישראל, חצי עם ישראל. זה השכר באמצע. 5,500. חצי, 2,750. הוא נקרא את זה. אם הוא 2,750. כמובן זה תלוי כמה יש ילדים, וכל וכל, וזה לא דבר. אדם בודד, ועשרה ילדים. יש ילדים. יש 300,000 ילדים עניים. פעמים אין להם ארוחה. אנחנו יודעים, בשביל לא לדבר על החטאים ועל הפשעים שיש בעולם. אז אתה עשית תשובה, ואתה שמח, אתה צודק. התקדמת, עשיתי תשובה על ראש השנה, יום הכיפור. אשריך, אשריך. אבל זה דבר. העולם הוא עוד רחוק מאוד מהתיקון. רחוק. גם מבחינת הצדק, גם מבחינת החטא, זה נורא. ועל זה זה תיקון חצור. אם יש לי צרות, אני מתפלל 18. אומר תהילים. אבל בתיקון חצור, אני בוכה על צרת העולם. על צרת השכינה. על צרת עם ישראל. על זה. והתשובה השלמה, שהיא עוד רחוקה. עד כאן, ברוך השם.